בטוח אם אני לא חווה שיש לי. אל תגיד אין לי, כי אם אין לי, אין לי דרך לעזור לך. וזה גם לא אמת. אתה תשאל אותי, איך אני יכול לחשוב שיש לי כסף בכיס אם אין לי? זאת השאלה, בסדר? אם אני לא יודע שיש לי. זאת השאלה אחרת, איך את נסביר לך איך? עכשיו שנייה. יש, אבל יש שני צדדים במטבע. אחד, אם אתה בטוח שיש לך, ואתה חווה שיש לך את כל מה שאתה רוצה, אז אתה חווה שיש לך. אבל שתיים, יש גם את השלילי. כי גם כל מה שאתה לא רוצה שיקרה, וגם אותו יש לך. יש לך את שני הצדדים. כאילו, כל מה שאי פעם פחדת שיקרה, עכשיו קורה לך. גם הטוב וגם הרע. הכל קורה לך. אבל אז, שאתה, אבל אז אתה כאילו מפחד עוד יותר, כאילו, אתה בסופו של דבר מגיע לאיזון. כאילו, אתה לא לחוץ שלא יקרה לך, ואתה לא לחוץ שכן יקרה לך. יש, כי יש הכל. אם היו אומרים לך שעכשיו זה קורה, בכל מקרה, ועכשיו גם קורה את ההפך שלו, אז אתה כבר לא נעול על מי רוצה צורה מסוימת. אבל, אז עכשיו, אז קודם כל, ההבנה הזאת של היקומים מקבילים, היא עוזרת לך בחוויה הרגשית, היא משנה לך את החוויה. כי בן אדם נמצא פה בחוויה של נפרדות. זה יש, זה אין. אבל אם הוא בחוויה שהכל אחד, דהיינו, שאנחנו אומרים את זה במילים שהכל קיים בו זמנית, אז זה משנה לו את חוויית, הוא לא נאחז בצורה. זה הבנו איך זה עוזר להבין? תסבירי את. מה זה נותן לך הבנה, שאת מבינה, שהכל קיים בו זמנית, ושכל מה שרצית שיהיה לך יש לך, וכל מה שאת לא רוצה שיהיה לך, גם אין לך. בו זמנית. שאני יודעת שהכל קיים וגם לא קיים, אז אני מתחילה להשתבות, זאת אומרת, אני לא רוצה משהו מאוד מאוד, כי מה מוכר זה כבר קיים. וגם לא רוצה משהו שלא יקרה, כי גם זה קיים כבר. ואז, כשאת שם, כשאת במחשבת חושבת על זה, אז אין לך רצון. אין לך רצון מוגדר. אבל כשאת שוכחת את זה, אז יש לך את הרצון של פה. יש שתי פרספקטיבות. אחד זה פרספקטיבה של האחדות, שבה כל אחד, יש תמיד מעל זה ומעל זה עוד עומקים. הפרספקטיבה השנייה שיש לי את זה ואין לי את זה, בפרספקטיבה הזאת אני רוצה דבר מסוים. ועכשיו השאלה שלנו זה אחר כך צריך לשאול רק איך להגיע לזה. בסדר, זה תכף נזמן. אבל לפני איך להגיע, במחשבה הזאת, וגם השאול שאל, הרי יש לי ידיעה מעוותת, שקרית, מסולפת, לא חשוב, שאני פה ולא שם. חוויה, לא ידיעה. חוויה. בסדר, אני מסלף, אצלי זה מסולף לידיעה. נכון. אוקיי. לא, זה לא מסולף לידיעה. זה מסולף לידיעה חלקית. לידיעה חלקית. עכשיו, אוקיי. אז עדיין החוויה שלי שונה בקיום. אז את בעצם שואלת מה שהוא שאל, נו. נכון? נכון זה מה שאת שואלת? כן, שהוא שאל. אז התשובה פשוטה. מה הוא שואל בתכלס? הוא שואל בתכלס, איך לחוות את זה. ולא רק איך לחוות את זה, איך אתה יכול להגיע לבחירה, שאתה יכול לבחור לחוות את זה, ואתה יכול לבחור לא לחוות את זה. לא, גם אם אני חווה את זה, אני מרגיל, זה מה זה עוזר לי? אם היית בטוח שיש לך כסף בכיס, לא היית יכול להגיד למה אין לי. מה אתה רוצה שיהיה לך דוגמה? אם הייתי חווה את זה, הייתי עושה, משתמש בכסף שהוא לא... אז אתה גם יכול לחוות שאתה משתמש בו. גם את זה אתה יכול לחוות שאתה משתמש בו. יש דוגמה משהו שאתה רוצה... יש דוגמה... יש לך בכלל הרצון לא, משהו שהוא רוצה. הוא לא רוצה בכלל. לא, לא, מה שאני רוצה, יש לי רצון. אתה עשית הכל? לא, את הכל, משהו. זה משהו כמו לנסוע. שנייה, חכי, חכי. תקשיב, תרכז. מה לדוגמה אתה רוצה? נגיד, לטוס לסין. סתם, קח משהו שאתה רוצה. כן, נו, לא, אני רוצה... לא, מה שאתה רוצה. למה אני רוצה? כי אני רוצה ש... סתם, תמציא משהו. משהו? עוד כסף, בסדר? הוא רוצה בייר, וילה בקריסה. עכשיו, לא, למה לא? רגע, בוא נדבר על זה. אתה לא רוצה וילה בקיסר? יאללה, שיהיה וילה בקיסר. טוב, אני מביא לך וילה בקיסר, אתה לוקח, אתה מבטיח. לקחת אותו. יפה. עכשיו בוא נתרכז. בואו תתרכזו. טוב, אתה רוצה וילה בקיסר. אוקיי, עכשיו, אני נותן לך וילה בקיסר. מה אתה עושה בה? אתה גר בה, חי בה, נכון? כן. תכלס, מה אתה בעצם רוצה? אתה רוצה וילה בקיסריה? מה זה נראה וילה בקיסריה? אתה מחפש... אני... תחשוב שזה וילה בקיסריה. לא, בקח דוגמה אחרת. כן, מה אתה רוצה? דוגמה של זוגיות. אני מישהי? זוגיות? זוגיות מקבילים זה אולי כל מישהי. כל מיני אופציות. יש לך את כולם. עכשיו, אני לא רוצה את כל התכונות בתוכה, כי היא לא כזאתי. רגע, חכה. אז מה, אני שיקר? חכה, רגע, שנייה. אני בעד שלא תשקר, בסדר? עכשיו בוא נתרכז. הבן אדם משקר, ואומר, מה, אני שקר? הוא אומר, לא, אין פה.
אני, אתה רוצה שאני אשקר, אגיד שיש פה, כאילו הוא משקר, אומר, אתה רוצה שאני אשקר? אבל מי אמר? אבל בחוויה שלו הוא לא משקר. אני בטוחה. אני אומר לך שבחוויה שלו הוא משקר. אם הוא היה בטוח שזה ככה, הוא לא היה פה. הוא היה אומר, זה ככה וזהו. לא שיקרתי בחיים. אבל בחוויה בתוכו, בחוויה בתוכו. אולי הוא לא מודע לזה שהוא משקר. בחוויה בתוכו, הוא חושב שחוויית המציאות שלו היא שקר. למה? אם הוא היה בטוח שחוויית המציאות שלו משקפת את האמת כפי מה שהיא באמת, אז אין לך איך לברוח מזה. אז מה אתה רוצה? כן, אבל אין לשחרר אותי. רגע, חכה, חכה. החוויה הזאת של יקבים מגבילים. אין זה משחרר, תמתין, תמתין. אבל יש אופציה אחת שהיא המציאות. תמתין. אז איזה מחק? הוא בתוכו יודע, לך תדע, זה נכון, לא נכון, בוא נבדוק. אוקיי? אחרת לא היינו מדברים על זה בכלל. אם הוא היה בטוח שככה זה, לא היינו מדברים. נכון. עכשיו בוא נתרכז. עכשיו דוגמה. נגיד שאתה רוצה מישהי מסוימת. אוקיי? או תביא לבית קיסריה. מה אתה בעצם רוצה? אתה רוצה את החוויה שיש לך כשיש לך תמונה מסוימת בראש. נכון? אתה אומר, אני רוצה את התמונה הזאת, ואת החוויה שתהיה לי כשתהיה לי את התמונה הזאת. זה בעצם מה שאתה רוצה להשיג. נכון? אוקיי. נגיד שבן אדם רוצה וילה בית קיסריה, מה הוא בעצם רוצה? הוא רוצה שבמוח, בערב, כל ערב, במקום לראות לו את התמונה הזאת, יראו לו תמונה אחרת, ואז התמונה תביא לו חוויה מסוימת. הוא רוצה את החוויה שיש לו מהתמונה של הווילה בקיסריה. הוא רוצה את החוויה. עכשיו, למה הוא לא חווה את החוויה הזאת? כי הוא לא רואה וילה בקיסריה. הוא אומר, אם אני עכשיו הייתי רואה את הווילה בקיסריה שאני בטוחה עם המפתח בכיס, זה חוויה אחרת. ואני עכשיו חווה הומלס, בסדר? מה הוא יכול לעשות? יכול ללכת למפתח על זה? הוא יכול, הוא יכול לא לעשות. אני טוען. אני טוען, תתרכז, תתרכז. ניסיתי את זה, זה לא עוזר. אבל זה לא רק החוויה. למה זה לא משנה מה שאמרנו? גם אם ניסיתי את זה וזה עוזר, הייתי אומר שאת טועה. בסדר, זה לא משנה שאמרת שזה לא עוזר. גם אם היית אומרת שזה עוזר, הייתי אומר שאת טועה. כי יש שכל בדבר, זה לא סתם. עכשיו, הנושא פשוט. לו יצויר שהיית בווילה בקיסריה עכשיו, או עם מישהי, מה שאתה רוצה, היית חווה משהו אחד. אתה כרגע בלעדיה, אתה חווה משהו אחר. נכון? יפה. עכשיו, מה ההבדל בעצם בין אני עם המישהי או בלי המישהי? רק בראש, תמונה. אם אני לבד הולך ברחוב, או אני הולך עם מישהי ביד. לא, זה כל המציאות. כל המציאות. אלף תמונות. אלף תמונות. מיליון, מיליון תמונות. מאה מיליון תמונות. תמונה מתמשכת. עכשיו, לו יצויר שעכשיו נגיד היית לוקח כדור, נרדם, ומכניס אותך לחוויה, שיש לך את זה. וואלה, איזה טוב, נכון? תכלס, אם אתה כל כולך נמצא בחוויה שככה זה, אז ככה זה, אתה לא יודע שזה לא ככה זה, כי אם הייתי מחייד, אתה רוצה מה אתה רוצה? מישהי, ניקח את הכדור השמאלי, נעשה מערבב את החומר, אתה שותה, אתה בחוויה שיש לך מישהי. מתמשך? מתמשך עם הכל, עם הסיפורים, מה שאתה רוצה. עכשיו, אז אני מביא לך אותו. אבל לא, אבל אתה יכול כמה מה שאתה רוצה. עכשיו, אני מביא לך את המתכון שאיתו אתה עושה מה שאתה רוצה. עכשיו, עכשיו, העניין הוא שאם היית מבין שכרגע, אתה כרגע נמצא פה איתנו, אבל אם היית פה מבין שכרגע, תוך כדי שאתה איתנו, אתה נמצא עם מישהי עכשיו. וכל הזמן היית בהבנה הזאת, ואתה עושה מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה לעשות, אתה עושה עכשיו. כל האופציות קיימות. דמיין את כל התרחישים האפשריים שלך, ודמיין שהם כולה, הרי אתה חלס עכשיו, אתה רואה סרט, המוח שלך, מקרינים לו תמונות, בסדר? עכשיו, תחשוב שהסרט הזה יש לנו, אפשר לעשות מיליון סרטים כאלה שונים. 100 מיליון, אין סוף צורות. עכשיו, תחשוב שכל הסרטים מוקרנים בו זמנית, ואתה נמצא באחד מהם. אז למה הוא נמצא דווקא פה, הסרט הזה? הוא לא נמצא דווקא פה, הוא נמצא גם שם. הוא נמצא גם שם. אבל זה הוא חווה בצורה ממשית. הוא היינו להשכן. אתה נמצא גם פה, לא. אתה נמצא גם פה, וגם בסרט אחר, וגם בסרט. יש אותך בכל הסרטים. בכל סרט יש... שהם מציאותיים כמו פה? כן. לא מתחבר. אז למה הוא מרגיש רק את... אני אמרתי שאתה מתחבר לזה. חכה. גם בעיניים הוא רואה את זה ולא את האחרים? הוא גם רואה את האחרים. באחרים הוא רואה את האחרים. מפה הוא רואה את פה. אבל אוקיי, זה משהו שנשמע קצת רעיוני ולא... באופן ממשי, הוא מדבר איתך ואיתך לא מוחשי. הבנתי, חכה. אנחנו עוד לא הגענו לאיך לחוות את זה. אבל לו יצויר שהיית חווה, שהיית במו עיניך עכשיו יכול לראות את כל הסרטים רצים, זאת אומרת, מה זה משנה אם אני עכשיו בסרט הזה או בסרט הזה או בסרט הזה? בכל מקרה אני נמצא בכולם. זה אנחנו מסכימים? לא יצויר שהיית עכשיו בעיניך יכול להקרין איזה סרט שאתה רוצה במוח של עצמך. אתה לוחץ, עברת סרט, לוחץ, עברת סרט. מה שאתה רוצה תקרין.
ואתה רואה במו עיניך את הסרטים, אתה במו עיניך חווה שיש לך את כל האופציות, שאתה עכשיו נמצא בכל הצורות. אבל באופן מוחשי הוא תמיד יהיה במקום אחד? לא. לא יצויר שאתה באופן מוחשי יכול להיות איפה שאתה רוצה. באופן מוחשי? מוחשי, מוחשי, יותר ממוחשי. אבל הוא יכול להיות באופן מוחשי באותו זמן מסוים. מוחשי כמו פה, בסדר? מה זה מוחשי? מוחשי כמו פה. לא, מה זה מוחשי? אולי פה זה גם דמיון. אבל כמו פה. אני בא למסעדה, אני רואה את הפרט, אני מוכר מה שאני מתאים לי. לא יכול לדמיין שאני לוקח את הכל. אני מסכים, בסדר, חכה. אני לא, חכה. אוקיי. כי זה שקר, לכן אני מדמיין, אבל אני לא אוכל את זה, אני אוכל משהו אחד. איך אני יכול לדמיין שאני בים ואני פה? אוקיי. אבל אם היית יודע שעכשיו אתה בים, יודע, בטוח שעכשיו אתה בים, ובטוח שעכשיו מישהו... אם הייתי יודע... אם היית סגור על זה. זה כבר משהו אחר. לא, יפה, יפה. זה כבר ממש כמו... כמו שאתה יודע שהנה שולחן, אתה יודע שאתה בים. אותו יודע. אז זה היה, אם הייתי... אז קודם כל, לו יצויר שהיית יודע, הייתה חוויה אחרת. עד כאן הסכמנו? כן. זה, הבנו את זה? עכשיו השאלה נשאלת היא זה, איך אני יכול לדעת את זה? איך אתה אומר לי שאני עכשיו בים? איך אני יכול לדעת שאני בים? לא להאמין, לדעת. תשובה, אם אתה תזכך, מה אני בעצם טוען? אני בעצם טוען שאתה, שתפיסת המציאות שלך שגויה. זה בעצם מה שאני טוען. אני אומר לך, אתה יודע, אתה בטוח שאתה לא פה, שאתה לא שם, אבל אתה שם. זאת אומרת, מה זאת אומרת? אבל אני לא נמצא שם. אני טוען שתפיסת המציאות שלך שגויה, שאתה מפספס משהו בתפיסה. אתה כמו עיוור שרואה רק צבע אחד. אבל יש 100 צבעים. הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אני רואה רק צבע אחד. אני אפילו לא יודע מה זה לראות. כי הוא, באנלוגיה, לא רק שהוא לא רואה את היקומים המקבילים, הוא גם אומר, אני גם לא יודע מה זה בכלל, איך אתה בכלל אומר לי שיש דבר, איך בכלל יש אופציה ליקום מקבילים? יש רק את זה, וזהו. אוקיי, וכשאני... אני טועה, ואני טועה. אני חושב הרבה דברים. למה? תקשיב, תקשיב. זה לא כזה משנה, באמת יש את כל האופציות, ואני גם חייב את כל האופציות, אבל מה שעכשיו במצב הנוכחי הוא לא כזה נורא. לא שהוא לא נורא. קודם, תקשיב. זה לא ישיפות גדולות. תתרכז, תתרכז. אבל אתה בוחר בערך. להתרכז. יש שני צדדים למטבע. צד אחד אומר שאתה תמיד תחווה שלמות. למה תמיד תחווה שלמות? כי לא יכול להיות חסר לך שום דבר, כי יש לך את כל הצורות. טוב. מצד אחד, לא שאתה מתפשר, מצד אחד יש לך הכל. כל מה שרצית יש לך, וגם כל מה שלא רצית יש לך, וכל מה שאתה לא רוצה שיקרה לך, יש לך הכל. בו זמנית, יש עוד פרספקטיבה שברמה מסוימת אתה חווה שאתה פה, ופה אתה יכול לרצות, לשאוף, להתקדם, מה שאתה רוצה, ואתה מחליט האם אתה רוצה להיות פה, בהבנה שיש לך את הכל, באנלוגיה, בהבנה שאתה אלוהים, או להיות בהבנה שאתה בן אדם. אתה יכול לבחור, האם אני רוצה להיות אלוהים לפני הבריאה, שהכל אחד ואין אצלי הבדל בין פה לשם, או שאני רוצה להיות אחרי הבריאה, להגיד יש הבדל מפה לשם. אתה יכול גם להישאר עכשיו? מה שאתה רוצה. לפני. עכשיו, מה שאתה רוצה, עכשיו, השאלה היא זה איך לחוות את זה, ואני טוען, ואני אגיד לך משהו, גם אני, לא סיפרו לי על זה, אם אתה תחפש בספרים, אתה לא תמצא שזה כתוב באיזה ספר, זה לא משהו ששמעתי,